אנחנו עייפים ממצגות. אנחנו כבר לא יכולים לקרוא כל כך הרבה חומר שיש לנו. וכששולחים לכם מצגת אפילו על נושא מעניין כמו כניסה לשוק הריטייל האמריקאי שאני הולך לדבר עליו, אנחנו פותחים את המצגת, עושים סקרול דאון, מסתכלים על המחיר, סוגרים את המצגת והיא הופכת להיות איזו היסטוריה עסקית. אני דודי דשא ואני מיישם בהצלחה מודל מיוחד, מודל ייחודי, אל מול השוק הריטייל בארצות הברית, שאני מתמקד בנישת שוק האינדיפנדנט, החנויות הפרטיות, הקמעונאיות הפרטיות. נכון, הפיזור שלהם עצום, אבל אפשר להשתלט על זה וגם על זה אני אדבר. אבל לפני כן חשוב שאנחנו נסתכל, נעשה איזשהו מבט כללי על השוק האמריקאי, כיצד הוא נחלק, כיצד המחירות הריטייל נחלקות. ונחלקות מספרים מוכרים, לשלושה חלקים, אם כי לא גדולים. הראשון שבהם זה האונליין, משהו בסדר גודל של 15% מכלל מחירות הריטייל בארצות הברית הולכות לשוק האונליין, עד כמה שזה יישמע מפתיע. השוק נוסף הוא שוק הביג בוקס ריטיילרס, הרשתות הגדולות, וולמארט, לוז, CVS, וולגרינס וכן הלאה וכן הלאה, משהו בסדר גודל של כ-50%, והיתרה נותרת אצל האינדיפנדנט, חנויות המאם אנד פאפ שופ, כפי שמוכרות לנו בהרבה מאוד מקומות. שם אני פעיל, שם אני נמצא, ואני הולך לספר לכם איך אני נכנס לשוק הזה, בתקווה שיעשה גם לכם שכל לגרד את העניין, ואפשר יהיה גם איתכם להתקדם. כשאנחנו מדברים על השוק האמריקאי, אנחנו לא אחת, יש לנו איזושהי טעות בתפיסת הגודל. אנחנו רוצים להתחבר למפיץ גדול, למכור ללקוח גדול, אבל הגודל האמריקאי, הגדול האמריקאי והגדול הישראלי הם לא בדיוק אותו דבר. כשאנחנו מדברים על הגדול האמריקאי, אנחנו מדברים, זה יכול להיות בינוני במקרה הטוב, בדרך כלל זה לקוח קטן שהוא מספיק גדול עבורנו ויכול לקחת אותנו להרבה מאוד מקומות שלא היינו מגיעים אליהם קודם. כך שנורא חשוב להבין את הנושא הזה. הרבה פעמים אומרים לי, תמצא לי מפיץ. אז למצוא מפיץ, לאתר מפיץ, להגיע לערוץ הפצה כזה, זו עבודה שיווקית לכל דבר ועניין. זה כמו להגיע לרשת, כי כשאנחנו מגיעים למפיץ, אנחנו צריכים מה שנקרא למצוא חן בעיניו. אנחנו צריכים להגיע למצב שבו, להביא אותו למצב שבו ישתכנע לעבוד איתנו, וזה מבוסס על שני מדדים עיקריים. הראשון שבהם זה לבוא ולומר לו שהמוצר שאנחנו מביאים נותן לו הרבה ערך. נותן לו הרבה ערך, הוא צריך להיות או שונה ומבודל ממה שהוא עושה עד היום, מיוחד, כדי שירצה לעבוד איתנו. והפרק השני, או הנדבך השני, הוא למעשה מרווח. ברגע שאנחנו מכירים את המפיץ, אנחנו עושים עליו את שיעורי הבית, אנחנו לומדים מה יש לו ואנחנו לומדים גם מה אין לו, אנחנו נותנים לו הצעה שלעיתים קשה לסרב לה, ובכך אנחנו הופכים אותו למפיץ. זו עבודה שיווקית לכל דבר ועניין, זה לא רק רמת טלפון, זה לא לשלוח מייל, זה ממש לא זה. זו חתיכת עבודה, להגיע למפיץ. ודבר נוסף שאנחנו חייבים להבין, למרות שאמריקה נגישה, ולמרות שאנחנו מרגישים בבית, יש את הבדלי תרבויות לא קטנים לעתים, ההומור שונה, הגישה שונה, ההתייחסות שונה, אנחנו מאוד straight forward, אנחנו מדברים מאוד מאוד ישיר, דבר שמבחינת האמריקאים נחשב לרודנס, לבוטה, לגס, ורק על הנושא הזה אפשר לעשות הרצאה נפרדת. אני הולך לדבר על מספר דברים שלמעשה בהם אני פעיל. אני פעיל בשוק חנויות הקמעונאיות העצמאיות, ומאוחר יותר אספר לכם על המודל שאני נכנס. כשאנחנו מדברים על שוק החנויות הקמעונאיות העצמאיות, הוא נבדל למעשה משוק הביג בוקס ריטיילר, כל הרשתות הגדולות, ועבורנו כשחקנים חדשים שמגיעים לשוק הזה, לא גדולים, יש כאן סיכון. יש כאן סיכון ברמת הזמן שאנחנו נדרשים כדי להיכנס משהו שבין שנה לעתים אפילו שנתיים. יש סיכון בהיבט של הון חוזר, אנחנו צריכים להכין הרבה מאוד כסף ולהשקיע הרבה מאוד כסף, גם בייצור, גם בהספקה, בתקווה שזה יימכר, ולעתים אנחנו נמצאים במקום שבו המוצר שאנחנו מוכרים לא מגיע לאיזשהו רף מינימלי מסוים של מחירה, דבר שגורם לנו פשוט לאסוף את המוצרים מהחנות כי הם לא נמכרו, וזה דבר שיכול לפגוע בנו בצורה מאוד מאוד משמעותית. כשאני מדבר על שוק האינדיפנדנט, זה שוק החנויות הקמעונאיות העצמאיות, חלקם מאוגד ברשתות של בין 5 ל-10, משהו כזה, אבל רובן המכריע הוא חנות בודדת בפני עצמה. יש את האירועים שלהם הם מגיעים, ותכף אני אדבר עליהם, אבל בגדול, רמת הסיכון שבעבודה עם החנויות האלה היא מאוד לא גבוהה, ודאי ובוודאי אל מול חנויות הריטייל. אחת הנקודות הכואבות שעובדים עם חנות הריטייל הגדולה זה ההחזרות. בחנויות העצמאיות, מניסיון בין 10 שנים, אני אומר לכם בוודאות שכמות הפעמים שאני נתקלתי בהחזרת מוצרים, אני מתקשה למנות אותם אפילו על כף יד אחד, ואני אומר לכם את הדברים האלה בשיא הכנות.
איך אני נכנס לשוק הזה? יש לנו שלוש דרכים, או 3 ערוצים. הדרך הראשונה זה תערוכות, ולא להתבלבל, ישנם הרבה מאוד סוגים של תערוכות. התערוכות שאני מגיע אליהן זה תערוכות שמיועדות למגזר החנויות הקמעונאיות עצמאיות ולפי נושאים. זה יכולה להיות תערוכה למרכזי גינון, שם אני פעיל, זה יכולה להיות תערוכה לשוק הגיפט, שגם שם אני פעיל, זה יכולה להיות תערוכה שמיועדת רק לבתי מרקחת עצמאיים, ויש כאלה 24,000 בארצות הברית, שם גם הייתי פעיל, ולכל נדבך, לכל פלח שוק שהוא, יש את התערוכה הרלוונטית. ולמה עושים את זה? עושים את זה עבור בעלי החנויות שלא יכולים להתחרות אל מול כוח הקנייה העצום של רשתות הריטל. הם מגיעים לאירועים האלה, אלה אירועים שנקראים order writing shows, אלה תערוכות שבהם מתבצעות הזמנות במקום להספקה מיד אחרי התערוכה. שער כניסה בלתי רגיל לשוק אמריקאי, מהר מאוד. אני יכול לומר לכם שאם אנחנו נתחיל לעבוד, בתוך מספר חודשים, אם אנחנו נגיע לתערוכה הנכונה, אנחנו יכולים להתחיל למכור עם החזר השקעה יפה מאוד, שבתוך שנה אפשר לכסות על ההוצאות הלא גבוהות ממילא, וזוהי אחת הדרכים. דרך נוספת בעבודה איתי, זה עם השנים, אני פעיל בשוק הזה למעלה מ10 שנים, צברתי לא מעט קשרים בחנויות אונליין, עם סיילס רפ, פשוט מאוד דרכם לנסות להיכנס, דרך הקשרים שלהם להיכנס לשוק, זוהי מתודולוגיה אחרת, כי אחרי הכל זה מה שמצפים מאיתנו לעשות, מצפים ממני לעשות. בניתי את הרשת הזאת במשך השנים, חלק ממנה התפרק, חלק ממנה הצלחתי להחביר מחדש, אבל יש לי מספיק קשרים, ואחד כמון יכול להציג את המוצר שלכם לערוצים רלוונטיים, ומשם להיכנס לשוק. דבר נוסף, סושיאל מדיה, ערוץ שאין לבטל. ערוץ שאין לוותר עליו, צריך לחשוב איך משתמשים בערוץ הזה בצורה חכמה, בצורה אפקטיבית ויעילה. אינני עושה את זה לבדי, למען הגילוי הנאות, אני מסתייע בחברה מקומית, שזו המומחיות שלה, אבל מה שנותן לנו הסושיאל מדיה זה awareness, הוא יוצר עניין, הוא גורם לאנשים לפנות אליי ולשאול ולהגיד לי, ראינו אותך, אפשר אולי, מניסיון אני אומר לכם, הנוכחות השיטתית בערוצים האלה, היא דבר שמתגמל אותנו, ויכול לתגמל אותנו לאורך זמן. אני נמצא במקומות האלה בזכות ההופעה שלי בתערוכות, בזכות הקשרים שיש לי עם אנשי המחירות השונים, וגם בנושא הזה של סושיאל מדיה, פונים, שואלים, מתעניינים, יוצרים תהליך. זה ממש ככה על קצה המזלג, על איך להיכנס לשוק האמריקאי. אם הנושא מעניין ועושה שכל, אפשר לשמור את פרטיי שנמצאים כאן על המסך, לסרוק את הברקודים, לשלוח לי הודעת וואטסאפ, או לשמור את הפרטים, וליצור איתי קשר. אשמח מאוד לתת מענה נוסף, אשמח מאוד לדבר על כל התהליך, על המורכבות שבו, על העלויות שבו, הן שונות ממודל למודל, וכולי תקווה שיהיה לכם לעזר ויעזור גם לכם להצליח. תודה רבה והמון הצלחה.